בוקר טוב, אנחנו פרשת בלק. יש לנו פרשה ככה, זה פרשה מיוחדת במובן הזה שרואים עם ישראל עמד בפני איך לקרוא לזה, בפני סכנה קיומית של נביא אומות העולם שבא לקלל את ישראל, לחפש את הרגע שבו הקדוש ברוך הוא כועס, ואנחנו בכלל לא מודעים לזה. עם ישראל שוכן לשבטיו, יושב, איש בתוך אוהלו, מחויכים. כמה יש כאלה שכל היום זוממים איך לחלות את ישראל, ואנחנו ברוך השם אפילו לא יודעים על זה, והקדוש ברוך הוא נלחם בשבילנו במקומות העליונים. אתה פותר את כל הבעיות עוד לפני שבכלל מגיעים למודעות שלנו. כשרבנו אחרי זה מגלה לעם ישראל קצת מהדבר הזה, לא על זה אנחנו נדבר השיעור, זה רק היה לחזק אותנו בתקופה שבה אנחנו נמצאים, שבכל יום עומדים עלינו לחלותנו, אבל הקדוש ברוך הוא נלחם את מלחמתנו. אנחנו נתעסק בכל הסיפור של בלק ובלעם. אנחנו כביכול צריכים לברר ההתעקשות של בלעם, ואיפה היה נקודת האבון שלו. שיטת רש"י, השיטה הידועה המוכרת, השיטה שכך בדרך כלל מסבירים את הפרשה הזו, גם אנחנו בשנים קודמות התעסקנו הרבה עם שיטת רש"י, זה כביכול הניסיונות של בלעם מצד אחד לשמור על המחויבות ההלכתית שלו כלפי שמעיה, על ידי כך שהוא יעשה דיוקים בדברים של הקדוש ברוך הוא, וינסה ויפלפל הרבה עם האצבע, וימצא איכשהו את הפרצה הלשונית להסביר למה לא זאת הייתה הכוונה וזאת הייתה הכוונה. כל הזמן הניסיונות האלה חוזרים על עצמם ברש"י, פעם אחר פעם, כך רש"י מסביר את כל המהלך פה, כשזאת ההתמודדות של בלעם. ההתמודדות של בלעם זה לנסות להישאר מחויב כביכול לציווי האלוקי ולעשות מה שאני רוצה. העברנו על זה שיעור בשנה שעברה, קראנו לשיעור למלא את החלל, שלא מספיק בעבודת השם רק לברר האם הדבר הזה נכון הלכתית, או האם הלכתית אני יכול למצוא פתח או לא, אלא צריך שיהיה תוכן ומהות. בואו נראה את השיטה הזאת בקצרה, אנחנו לא נתמקד בה בשיטה הזו, אלא אנחנו תכף נתמקד בשיטת הרמב"ן, שיש לו גישה אחרת בכל המהלך הזה של ההסבר של פרשת בלק, בהסבר של איפה הייתה הנקודה הבעייתית אצל בלעם. אבל בואו רק ניגע, אני מביא את שיטת רש"י כדי להראות את הקוטביות שיש בינו לבין הרמב"ן. אני לא שמתי לב לנקודה הזאת כל השנים, זו נקודה ששמתי לה לב השנה בלבד. בואו נראה את הדברים. והלכו מזקני מואב וזקני מדיין וקסמים בידם, ויבואו אל בלעם, וידברו אליו דברי בלק. ויאמר עליהם, לינו פה הלילה, והשיבותי אתכם דבר כאשר ידבר השם אליי, וישבו שרי מואב עם בלעם. דרך אגב, איפה זקני מדיין? מה רש"י אומר לנו? הם באו עם קסמים, איזה קסמים? אם הוא יתחיל להגיד לנו כל מיני תשובות זה, אנחנו מבינים שאין בו ממש ואנחנו קמים והולכים. זה שיטת רש"י. הרמב"ן אומר שמדיין זה... מה היה בלעם? בלעם מה היה? איפה בלעם ישב? במדיין. אז הלכו לישון בבית שלהם. זקני מדיין הלכו לישון בבית שלהם. לא בלק, גם בלק. בלק הוא לא מואבי. בלעם לא בא מארם? לפי ה... אם בלעם מארם, אבל בלעם לא היה מדייני? לא, אני לא חושב. כמדומני שכן, אני לא זוכר. הוא בלי עם, הוא יבשר. לא, אבל כמדומני שהוא ישב מדיין, אבל אני צריך לבדוק את זה. כמדומני, עד כמה שזה. בכל אופן, אומר הרמב"ן, הם הלכו לישון בבתים שלהם. זקני מדיין. אבל מה רש"י מסביר לנו? רש"י מסביר, ראו שאין בו ממש.
אין בו ממש, והבינו שזה למה אין בו ממש. מה אתה שואל את השם? אנחנו כולנו יודעים מה דעת השם על עם ישראל. אנחנו כולם יודעים שזה העם שהקדוש ברוך הוא בחר בו. אז מה אתה עכשיו תבקש רשות ללכת לקלל את עם ישראל? מה שהם הבינו בנקודת ההתחלה, כביכול בלעם מתכחש להבנה הפשוטה הזו. כך מסביר בפשטות רש"י, ויבוא אלוקים אל בלעם, ויאמר, מי האנשים האלה עמך? ויאמר בלעם אל האלוקים, בלק בן ציפור מלך מואב שלח אליי, הנה העם היוצא ממצרים ויחס את עין הארץ, אתה לך קבלי אותו, אולי יוכל להילחם בו וגרשתיו. אומר רש"י, הנחת היסוד של בלעם, שהקדוש ברוך הוא נותן לו ללכת. כאשר ידבר השם אליי, אומר לנו רש"י, אם ימליכני ללכת עם בני אדם כמותכם, אלך עמכם. שמא אין כבודו לתתי להלוך, אלא עם שרים גדולים מכם. בסוף אני שליח של אלוקים. אני חושב, אני לא יכול להחליט מי השליחים שמכבדים אותו ומי שלא. יכול להיות שאתם לא מספיק מכובדים, יכול להיות שיצטרכו להגיע אחרים יותר מכובדים ממכם. אין לו אפשרות לא ללכת. זה או ללכת איתכם, או ללכת עם יותר מכובדים ממכם. אבל אתה בלעם יודע את מה שזקני מדיין ידעו. אתה יודע שעם ישראל הוא עם הנבחר. מה אתה מדמיין? שהקדוש ברוך הוא פתאום יקבל איזשהו, יחטוף ג'ננה, ויחליט לתת לך אישור לקלל את עם ישראל? אומר לנו רש"י, מי האנשים האלה עמך? להטוטו בה. אמר פעמים שאין הכל גלוי לפניו. אין דעתו שווה עליו. אף אני אראה עת שאוכל לקלל ולא יבין. זה, הרש"י הזה, זה כותרת לכל המהלך אצל רש"י. למה בלעם מתעקש ללכת? בלעם מתעקש ללכת כי הוא מאמין בתוך תוכו שיש רגע שהוא יתפוס את הקדוש ברוך הוא נרדם בשמירה. ואז הוא ישחיל את הקללה שלו. תשימו לב, אצל בלעם הוא לא יוצר אשליה אצל בלק. הוא באמת מאמין שהוא יכול לקיים את השליחות לחרף ולגדף את ישראל. מאמין בזה בלב שלם. הוא יבחין מתי הקדוש ברוך הוא לא שם לב, מתי הקדוש ברוך הוא זוהם, וכמה זעמו רגע, וכמה רגע וכולי. זה זמן מאוד קצר במהלך היום, כמעט אי אפשר לתפוס אותו, אני אתפוס אותו שם. ויאמר אלוקים אל בלעם, לא תלך עמהם, לא תאור את העם, כי ברוך הוא. ואז מתחיל מסע ומתן. רש"י מגלה לנו על מסע ומתן שהיה בתוך החלום, בין מי למי, בין בלעם לבין הקדוש ברוך הוא. למה המסע ומתן מול הקדוש ברוך הוא? כי מה בלעם כל הזמן צריך למצוא? הוא צריך למצוא פתח. למצוא פתח שההליכה שלו לא מתנגשת עם הציווי האלוקי. אז מתחיל פה מסע ומתן. לא תלך עמהן. אומר בלעם, אם כן הכללם במקומי. אמר לו, לא תאור את העם. אמר לו, אם כן אברכם. אמר לו, אינם צריכים לברכתך. כי ברוך הוא. משל אומרים לצירה, לא מדובשך ולא מעוקצך. ממשיך, בואו נמשיך, נראה עוד רש"י אחד, ואז אנחנו מגיעים לשיטת הרמב"ן. ויקום בלעם בבוקר ויאמר אל שרי בלק, לכו אל ארצכם כי מעין השם לתתי להלוך עמכם. מדייק רש"י, עמכם, אבל עם שרים גדולים מכם, אני אוכל ללכת. אומר רש"י, מפני למדנו שרוחו גבוהה, ולא רצה לגלות שהוא ברשותו של מקום, אלא בלשון גסות. לפיכך ויוסף עוד בלק. זאת אומרת, בעקבות מה בלק היה לו גירוי לשלוח שליחים נוספים לבלעם, בעקבות הדיבור של בלעם, הבין בלק מתוך דבריו שהוא מחפש יותר כבוד. אז הוא אמר, אין שום בעיה, אני אשלח שרים יותר מכובדים. אם הוא תינוק, הוא ילד קטן, נשחק איתו בקטנות שלו. זו שיטת רש"י. זאת אומרת, יש לנו פה שתי נקודות. קודם כל, בלעם טורח הרבה כדי למצוא את הפרצה
בציווי האלוקי, איך יהיה מותר לו ללכת מבלי לעבור על דברי השם. זה עיקר העבודה של בלעם. בנוסף, ומעין יוצר מעין, מתוך הדברים שלו הוא גם לא חושף, כרגע אין לו, הוא לא רוצה לומר לבלעם את מה שעובר, לבלק את מה שהוא עובר עכשיו עם הקדוש ברוך הוא. למה? כי הוא באמת מגיע מתוך הנחה שהוא יוכל לקיים ולמלא את השליחות שלו. איך הוא יצליח? אם הוא יקבל את האישור ללכת, עברנו את המשוכה העיקרית. ברגע שאני כבר אהיה שמה, אני אמצא את הרגע כבר שאני אוכל להשחיל את הכללה. זו שיטת רש"י. עכשיו בואו נראה את שיטת הרמב"ן. אומר הרמב"ן את הדבר הבא. לתתי להלוך עמכם, אלא אם שרים גדולים. לשון רש"י. ואינו נכון. כי כל כבודו שיתפאר ויתגלגל בדבר השם. מה כל כבודו של בלעם? שיש לו שיח ישיר עם הקדוש ברוך הוא, ושהוא עושה מה שהקדוש ברוך הוא אומר לו. ועוד, שהוא לא היה חושב שייתן לו רשות ללכת עם שרים אחרים נכבדים. מה, בלעם כזה טיפש? התשובה היא כן. אבל לשיטת הרמב"ן, לא. בלעם לא מעלה בדעתו שהקדוש ברוך הוא יתיר לו ללכת. אבל טעמו שאין השם חפץ שילך כלל. כשבלעם, לפי שיטת הרמב"ן, בפעם הראשונה, כשבלעם עונה לשרי מואב ואומר להם שהוא לא יכול ללכת, ויאמר בלעם, איפה זה? קיצור, שהוא לא, סליחה, אין לי פה את הציטוט, שהוא לא יכול ללכת, הרמב"ן אומר, הוא אמר להם את זה בכנות, מבלי למרוח אותם, ולא הייתה לו שום כוונה ללכת. הוא ממלא את הציווי האלוקי. לא היה פה שום פלפולים, לא היה פה שום פוילשטיק של בלעם. הם באו, ביקשו, הקדוש ברוך הוא בא בחלום לבלעם, בלעם אומר את מה שהיה לו בחלום, ונגמר, מבחינתו נגמר הסיפור. כך מציג הרמב"ן את הדברים. למה הוא מקבל עוד פעם שליחות? למה בלק שולח עוד פעם שליחים? אומר הרמב"ן. והנה בלק חשד אותו, כי להרבות שכרו אמר כן. ולכך אמר לו, למה לא הלכת אליי? אמנם לא אוכל כבד? זה התעורר מצידו של בלק. זה לא שבלעם אמר משפט שבלק היה יכול להתבלבל, אלא זה נולד מצידו של בלק ולא מצידו של בלעם, שלא כשיטת רש"י, שרש"י אומר, הוא בכוונה אומר משפטים שבלק יבין דברים אחרים. הלאה, בואו נמשיך בשיטת הרמב"ן. אז בואו ניכנס לשליחות השנייה. מה קורה שם פתאום שבלעם כן הולך? מה קורה פתאום שהקדוש ברוך הוא פתאום מסכים שהוא ילך? ומה קורה שאחרי שהקדוש ברוך הוא מסכים שהוא ילך ובלעם הולך, אז מה השם? חרה אפו של השם על זה שהוא הלך. למה? בואו נראה את הפסוקים. ואתה שבונה וזה, זה בשליחות השנייה כבר, השרים השניים שנשלחים. ואתה שבונה וזה, גם אתם הלילה, וידע מה יוסף השם דבר עמי. ויבוא אלוקים אל בלעם לילה ויאמר לו, אם לקרוא לך באו האנשים, קום לך איתם. ואך את הדבר אשר אדבר אליך, אותו תעשה. ויקום בלעם בבוקר ויחבוש את חמו, את אתונו, וילך עם שרי מואב. ויהי חרף אלוקים כי הולכו. ויתייצב מלאך השם בדרך לשטן לו, והוא רוכב על אתונו ושני נעריו עמו. אז יש לנו פה את הקושיות שאמרנו. קושייה אחת, למה עכשיו הקדוש ברוך הוא נענה בחיוב? קושייה שנייה, אחרי שנענת בחיוב, למה כשבלעם הולך, הקדוש ברוך הוא חורע פה? הגר"א מביא דיוק נפלא בפסוק,
שנותן, שופך אור על כל מה שקרה שם. שימו לב, בהתחלה מה אומר לו הקדוש ברוך הוא בחלום? אם לקרוא לך באו האנשים, קום לך איתם. בפועל כשבילעם הולך מה כתוב? וילך עם שרי מואב. אומר הגר"א, יש הבדל בין איתם לאם. איתם זה ללכת ביחד, אבל למטרה שונה. ללכת עם זה ללכת לאותה מטרה. מה היה היתר של ריבונו של עולם? אתה יכול ללכת איתם, אבל למה? בשליחות הראשונה אמרתי לך לא ללכת, כדי להסביר לך שאתה לא יכול ללכת עימם, דהיינו לקלל את ישראל. השליחות השנייה, אני מתיר לך ללכת, כי עכשיו אני מסביר לך שאתה תלך איתם, אתה תלך איתם, אבל לא עימם. זאת אומרת, אתה יכול ללכת, אבל לא לקלל. לשיטת רש"י זה מסתדר מצוין. בדרך שאדם רוצה ללך, מוליכים אותו. אתה מתעקש ללכת, אני נותן לך היתר ללכת. אבל לשיטת הרמב"ן זה לא מובן. לשיטת הרמב"ן, שהוא אומר שלבילעם לא היה אינטרס ללכת. הקדוש ברוך הוא אמר לי לא, אני לא הולך. האינטרס היה של בלק שהוא שלח אותם שליחים. אז למה פה הקדוש ברוך הוא נענה? הרי זה לא מה שבילעם רצה. למה הקדוש ברוך הוא בכל זאת מתעקש שבילעם ילך? אומר הרמב"ן כי לקדוש ברוך הוא היה עניין שעם ישראל יתברך מפי הגוי הזה. לשון הרמב"ן, מקור 8 במודגש, וכן היה החפץ לשם הנכבד מתחילה שילך עמהם. אחרי יודיעו אותם שלא יקללם. ושיתנהג בעניינם כאשר יצווה. כי הרצון לפניו יתברך שיברך את ישראל מפי נביא לגויים. אומר לך הרמב"ן, למה היה הסירוב בהתחלה של ריבונו של עולם? כדי להדגיש לבילעם שאסור לו ללכת בשביל לקלל. למה הוא נהנה בפעם השנייה? אחרי שבילעם מבין שאסור לו לחרף ולגדף ולקלל את ישראל, עכשיו הוא יכול לבצע את המשימה שבה הקדוש ברוך הוא כן חפץ. שהוא יתברך מפי הגוי הזה. אבל זה שזה דיון אחר, זה לא נושא השיעור. מה החפץ של הקדוש ברוך הוא שאנחנו נתברך דווקא מהגוי? תשאל יותר מזה. איך יכול להיות שברכתו של בילעם היא נכנסת לנו בתוך התפילה? כשאנחנו באים. מה טוב הוא עליך יעקב משכנותיך ישראל, אתה רק נכנס לבית הכנסת, זה מה שאתה אומר. את הדברים שיצאו מפי בילעם הרשע. למה אפשר להאריך בזה, אבל זה מאותה סיבה שיהודה בא בדרך כזו על תמר, והמשיח מגיע בצורה, יש לפעמים דברים שהם צריכים להגיע דרך מקום שעשית רח רע, אומר זה כל כך טרייף, שפה אני גם ככה לא צריך להפריע. אבל לא נרחיב על זה, אמרתי זה לא הנושא של השיעור. אחרי שהבנו את הקו של הרמב"ן, איפה היה הקפידה של הקדוש ברוך הוא על בילעם? לכאורה בילעם יוצא לנו פה כזה קצת צדיק, שהוא בסך הכל לא מתווכח עם הקדוש ברוך הוא. מה שהקדוש ברוך הוא אומר לו, הוא עושה. איפה הייתה נקודת המשבר? נקודת המשבר הייתה שהוא הולך עימם. הוא הולך לאותה מטרה. למה הקדוש ברוך הוא חרה פה? אני אמרתי לך ללכת איתם, ואתה הולך עימם? זה נכון גם לשיטת רש"י. אבל הרמב"ן אומר מעבר לזה. הקפידה זה לא רק מה הייתה המטרה של בילעם בפנים. הקפידה הגדולה, שימו לב מה אומר הרמב"ן, שזה היסוד שאיתו נתעסק בשיעור הזה. אתם רואים, במקור 8 עשיתי גם מודגש וגם קווים. זה אני קורא עכשיו. והנה היה על בילעם להגיד כן לשרי בלק ולומר, הנה הרשה השם אותי להיות קרוא לכם בלבד, אבל על מנת שלא לקלל את העם, ועל מנת שאם יצווה אותי לברך שעברכם, ואם לא יתרצו בכך, יהיו מניחים אותו.
הרמב"ן בכלל לא מדייק במילה אימם שהוא הלך לאותה מטרה. אלא מה הרמב"ן מסביר? הרמב"ן מסביר מה הייתה השגיאה של בלעם. הוא יצר אשליה אצל השליחים של בלק ואצל בלק. אתה יודע למה אתה הולך. אתה הולך, ההיתר שלך ללכת זה רק כדי לברך את ישראל ולא לקלל אותם. למה אתה מסתיר את המידע הזה מהשליחים? מה זאת אומרת למה? כי אם אני אומר את זה לשליחים, הם יגידו לי לא לבוא. אומר הרמב"ן בהסברו על הפרשה, אתה לא צריך לעשות את, אתה צריך להיות, לדבר בשקיפות. אתם מזמינים את השירות שלי, אני מוכן לבוא, אבל תבינו שאני נמצא תחת השגחתו של ריבונו של עולם. ריבונו של עולם אמר לי, אסור לך לקלל, מותר לך לברך, זה מה שאני אוכל לעשות נקודה. אבל הם יגידו לך לא לבוא, יגידו לא לבוא, תשאר. אולי הם יגידו, בסדר, בסדר, אנחנו כבר נשכנע אותך שם. זה כבר עניין שלהם אם לקחת אותך או לא לקחת אותך. אבל אתה צריך להיות, לדבר בשקיפות. אתה לא יכול ליצור אשליות אצל אנשים, לתת להם תחושה אחת, אבל בתוך תוכחה אתה מתכוון למשהו אחר. לכן לשיעור הזה קראתי, השם שנתנו לשיעור, להיות דוגרי עם טקט. עוד מעט נגיע לחלק של הטקט. אבל להיות דוגרי, אני לא אוהב להיות דוגרי, כי דוגרי מה זה? אומרים, וואו, כזה דוגרי. מה זה דוגרי? הוא ישיר. הדוגרי הרבה פעמים זה גם פוגעני. אבל אנחנו לא צריכים להיות דוגרי. אולי נשנה פה את הכותרת. זה לא נכון להיות דוגרי, אבל זה נכון לשים את הדברים על השולחן. להיות אמיתי, בדיוק. בלי להעלים כלום, אנחנו נותנים את כל המידע, ותן לבן אדם להחליט אחרי שהוא יודע את כל המידע, תן לבן אדם להחליט אם כן, אם כן או לא. תכף עם הכסף. בינתיים לא דיברו על כסף. כן היה שם דיבורים קצת מלא ביתו כסף וזהב, וכו', זה גם לא היה אמיתי. מה, אתה לא רוצה כסף? ודאי שהוא רוצה כסף. כשבאים אל מישהו, אומרים, תקשיב, אתה יכול לבוא, אתה יכול לבוא להעביר שיעור? אני בא, אני יכול לבוא. ותדעו לכם, אני לא לוקח כסף. מי שאל אותך על כסף? לא תכנון לתת לך. אני כרגע לא אומר אם צריך להציע או לא להציע. אתה רוצה כסף על השיעור? תגיד. אני מגיע, אבל השיעור עולה, אני לוקח תשלום. אתה לא רוצה לקחת, אל תיקח, אבל למה אתה צריך לעורר? מה עושה בלעם? אפילו ייתן בלק מלוא בתוך כסף וזהב? מי שאל אותך על כסף וזהב? זה לא כמו רבי יוסי בן קיסמה, שאומר אפילו, איך הולך שאתה שם במשנה? אנחנו ניתן לך זה זה, ויוסי רבי יוסי בן קיסמה, אפילו תיתנו לי כך וכך, אני לא מגיע. למה זה לא? כי שם הם פנו אליו ונתנו את ההצעה. אצל בלעם הוא יזם את הכל. מה זה מלמד? זה מלמד, מה עובר לו בראש? אני כרגע לא אומר אם לא לקחת כסף או כן לקחת כסף. זכותו של אדם לקחת, זכותו של אדם לא לקחת. אבל אתה אל תיתן תחושה שאתה לא רוצה, אם אתה רוצה, אל תיתן תחושה שאתה לא רוצה, ושבסוף ייתנו לך וככה יצאת יותר צדיק. תהיה שקוף, זה הכל. תדבר בשקיפות. הלאה. בואו נראה את הרמב"ן הולך עם הקו הזה לאורך כל הדרך. ויאמר מלאך השם אל בלעם, לך עם האנשים ואפס. את הדבר אשר אדבר אליך, אותו תדבר. וילך בלעם עם שרי בלק. אומר הרמב"ן, ייתכן שיאמר לו עם האנשים, ואפס את הדבר אשר אדבר אליך, אותו תדבר, ותודיע אותם זה. תעדכן, תגיד להם למה אתה הולך. אל תיצור אשליות. אל תיתן לבן אדם לחשוב איקס ובאמת אתה עושה וואי. הלאה, תהפכו את הדף. אפשר להסביר את זה, אז הגר"א מסביר, למה בסוף אומר לך עם האנשים? הגר"א מסביר את זה, כי בדרך כלל רוצה ללכת מוליכים אותו. אתה רוצה ללכת עם המטרה שלהם, אין שום בעיה. עכשיו אתה תראה מה יקרה. כאילו בסוף, שם מגיע הנקודה שבדרך כלל רוצה ללכת מוליכים אותו.
שממש הקדוש ברוך הוא מוליך אותו לרצון שלו ולמטרה שלו, ששם הוא מצא בסופו של דבר את כל הקלון שלו התגלה שמה, ורק ברך ורק התבזה, וכשהוא בא לקבל את השכר על ההצעה שהוא נתן, בסוף הורגים אותו. הכל הסתבך לו מהסיפור הזה. כשבן אדם לא מדבר בשקיפות, כשהוא מעלים מידע מסיבות אלו או אחרות, או כי לא נעים לו, או כי הוא רוצה להרוויח משהו צדדי, או שלא צדדי, או כדי למצוא חן, אם הוא ידבר בשקיפות, אז זה יהיה פגם במציאת חן, או כדי לקבל משרה, אז שואלים אותו, תגיד, במה אתה חלש? תמיד זו שאלה, מי שהיה ברעיונות, מה יאתגר אותך? זאת תמיד השאלה. ניסוח יפה לשאלת, לזה, תגיד לי במה אתה דפוק. ניסוח יפה, מה יאתגר אותך? רוצים לדעת איפה החולשות שלך. יש בן אדם, זה מאוד, בזה, אם אתה אמיתי, תגיד איפה אתה חושב שיהיה לך קשה. אבל אדם שהוא לא אמיתי, הוא מתכונן לשאלה הזאת מראש, הוא מוצא, אומר איזה משפט, שמצליח שמה להקסים את כל ה... את כל המראיינים, והם לא מעלים בדעתו שהוא חשב על זה בבית כבר יומיים. אתה צריך להקשיב טוב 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 לתשובות. אז יש לנו הרבה דוגמאות לנקודה הזו, אבל בואו נמשיך. ויאמר בלק אל בלעם, אחרי שבלעם מתבזה ולא מצליח לקלל את ישראל, ויאמר בלק אל בלעם, מה עשית? מה עשית לי? לקוב אויבי לקחתיך, והנה ברכת ברך. ויען ויאמר הלא את אשר ישים השם בפי, אותו אשמור לדבר. אומר האור החיים הקדוש, שבלק חטף את הג'ננה על בלעם. למה? הבנתי, אתה לא יכול לקלל. אבל למה אתה מברך? שב ואל תעשה. אתה לא מתבייש? עכשיו, אם בלעם היה מגיע מראש ואומר, תראו, אתם רוצים שאני אבוא איתכם, אני יכול לבוא. אבל אם הקדוש ברוך הוא אומר לי לברך, אני מברך. לקלל, אני לא אקלל. אתם צריכים להחליט. הוא לא היה מגיע לכל המקום הבזוי הזה. לא הייתה פה טענה בפיו של מי? של בלק. לא הייתה טענה. אבל כשבן אדם, הוא לא מבטא את השקיפות, הוא לא אומר את הדברים בצורה שקופה, ולא שם את הכל על השולחן, אז מה יקרה? בסוף זה יתגלה. ואז מה יהיה? ביזיונות גדולים. לא רק ביזיונות גדולים, אתה גם תסולק משם. יעיפו אותך משם. שקל אתה לא תקבל על הכל. למה? לא על דעת אחי לקחתי אותך. לא על זה שכרתי אותך. תמיד, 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 שבן אדם מסתיר דברים, בסוף, זה יהיה לו לרועץ. יהיה לו לרועץ הדבר הזה. הדבר הזה נכון במערכת זוגית. מערכת זוגית שיש בה הסתרות, זה מערכת זוגית מאוד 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 חולה. מאוד חולה. אנחנו לא עושים דברים מאחורי הגב לבת הזוג. אישה לא תעשה דברים מאחורי הגב לבן זוגה. הכל נמצא על השולחן. מערכת זוגית שמתנהלת בצורה של הסתרות וכתוצאה מזה של חשדנות, זה מביא לחוסר אמון, זה מביא להמון המון המון בעיות בתוך הזוגיות. יש לנו במערכת יחסים של עבודה. יש לך דברים שמפריעים לך? תשים אותם על השולחן. דבר עם המנהל שלך. דבר עם המנכ״ל. אבל הוא יכול לפטר אותי. אז אם יפטר אותך, אז יפטר אותך. אז כנראה שאתה לא לויאלי למערכת. אם אלה התלונות שלך. אז כנראה שאתה לא מתאים. אבל אם אתה כן מתאים, ואתה תשים תלונה, והתלונה תבוא באמת ממקום של לרצות לקדם את המערכת, למה שלא יקשיבו לך? מה שמנכ״ל רוצה, זה כשרואים ליקויים ואפשר לייעל את העבודה, הוא ישמח מאוד שיביאו לו ביקורת, והוא יתקן. מתי מנכ״ל מצמיח קרניים ומפתח התנגדות,
כשהעובד הזוטר מגיע ממקום של לא מכיר את מקומו, והוא מגיע ממקום שבתוך תוכו מה שהוא חושב, מי שבאמת היה צריך לשבת על כיסא המנכ״ל זה אני ולא הוא, מה אתה מצפה? שבגישה כזאת מישהו ישמע את הביקורת שלך? אבל אם אתה בא ממקום אמיתי, גם ממקום שאתה מכיר את מקומך, וגם מהמקום שאתה באמת אכפת לך מהמערכת, למה, ממה יש לפחד? מה יש לפחד? פחד נובע אך ורק מאחת משתי הסיבות. או שאתה לא מכיר את מקומך, או שאתה חושש, יש לך מערכת יחסים אגומה בינך לבין שאר האנשים שסביבך, ואתה אומר, הם לא יתרגמו את הדברים בצורה נכונה. והדבר הזה תמיד מקשה על כל ההתנהלות אצל כולנו. אצל כל הסביבה זה מקשה. כי כשיש בן אדם שלא שם את הדברים על השולחן, ועושה מה שהוא רוצה, בסופו של דבר זה מתפוצץ, וכשזה מתפוצץ זה פיצוץ לא מבוקר. שתמיד יש נפגעים מהפיצוץ הזה. מתי בלעם מצליח להשיג את היכולת לבוא ולפגוע בישראל? כשהדברים יצאו על השולחן, שלא ברצונו של בלעם, אחרי הרבה תסכול של בלק, אבל כשהתברר באמת מה בלעם כן מסוגל לעשות, ומה אסור לו לעשות, ומה הוא לא יכול לעשות, שם פתאום נפתח הפתח של בלעם. ומה הוא אומר? ואתה הנני הולך לעמי, לך יצאך אשר יעשה העם הזה לעמך באחרית הימים. מה הוא בא להגיד במשפט הזה? לך יצאך, הוא נתן לו עצה. חזל בגמרא בסנהדרין מלמדים אותנו שפה הייתה העצה של מה? ללכת לזנות, לפתות את ישראל, שיזנו עם בנות מואב ולהחתיא אותם בסוף גם בעבודה זרה. הרשב"ם אומר שהתורה לא מגלה לנו את העצה. אבל מה היה המשפט של בלעם? הוא אומר לו, תדע לך, העם הזה יפרק אתכם באחרית הימים. יפרק אתכם, אין לכם שום סיכוי מולו. אבל אתה, מה אכפת לך אתה? זה לא בקדנציה שלך. זה לא קורה עכשיו. אתה רוצה עכשיו להפיל אותם? יש לי עצה בשבילך. קח את העצה. עכשיו בוא נחזור רגע נקודת ההתחלה. מה היה קורה? אילו בלעם היה לוקח את השרים הראשונים שהגיעו, והיה אומר להם, תראו, אני נביא של אומות העולם. לקדוש ברוך הוא יש עניין שעם ישראל יתברך דרכי. זה מסוכן לקחת אותי בשביל לברך, בשביל לקלל, או לברך את ישראל. אני לא יכול לעבור את פי השם. הוא לעולם לא יקלל אותם, ורק ברכה תצא ממני. מה שאני ממליץ לכם, אתם רוצים את שירותיי? בואו אני אמליץ לכם מה לעשות. קחו אותי, לא בשביל לקלל או לברך, קחו אותי לתת לכם עצה איך להפיל את ישראל. באמת, באמת, בלעק, תדע לך. באחרית הימים אכלת אותה. אבל אתה לא תהיה שם כבר. אתה תשב על הכיסא עד סוף הקדנציה. למה? כי אני אתן לך עצה איך להפיל את ישראל בשלב הזה שאתה נמצא. מה אתם חושבים? שאם הוא היה אומר לו את מה שהוא אמר בסוף הפרשה, אחרי כל הביזיונות, בלעם לא היה לוקח, בלק לא היה לוקח אותו? היה לוקח אותו באבו אבו, היה לוקח אותו. מה יש לו כבר להפסיד? אין לו מה להפסיד. כל מה שהוא רוצה, זה שבקדנציה שלו, מה? ישמר השקט. שאצלו לא יקרה כלום. באמת אכפת לו מהעם המואבי? הוא בכלל מגיע ממדיין, הוא לא מואב בכלל. לא אכפת לו כלום. מה אכפת לו? כסף. פרנוסה. זה מה שאכפת לו. בלעם טיפש. כשאתה לא שם את הדברים על השולחן, זה תמיד יצא גרוע מאוד. זה נקודה מאוד מאוד חשובה לחיים, בוא עכשיו נרחיב עליה קצת, בענייני יחסים שבין אדם לחברו. הרמב"ן הולך באותו קו. הרמב"ן, בפרשת קדושים,
לא תשנא את אחיך בלבביך, הוכח תוכיח את עמיתך ולא תישא עליו חטא. לא תיקום ולא תיטור את בני עמך, ואהבת לרעך כמוך, אני השם. הרמב"ן מסביר פה, לא תשנא את אחיך בלבביך, למה? אלא מה תעשה? איך לא תשנא את אחיך בלבביך? הוכח תוכיח תמיתך, במילים אחרות, תשים את הדברים על השולחן. כשאתה לא שם את הדברים על השולחן, למה זה יגרום? אתה שומר על כל המחשבות שלך, הדמיונות שלך, הכל אתה שומר בבטן, או לא דמיונות, יכול להיות גם דברים אמיתיים, יכול להיות שבאמת בן אדם נפגע. ואתה שומר את זה בבטן, והוא שואל אותך, תגיד, הכל בסדר? כן! מכירים את זה שיש מישהו נפגע ממישהו, ואחרי זה, והבן אדם בא ואומר, סליחה שפגעתי. שטויות! בכלל לא נפגעתי! למה, אם נפגעת, למה אתה אומר שלא נפגעת? הוא בא לבקש סליחה? הוא אומר, תודה רבה, זה באמת, באמת נפגעתי. אני אשמח להבין מה קרה פה. תפתח איתו. אל תשחק אותה גבר, שאתה לא פגיע. זה, אם אתה לא פגיע, לא פגיע. אבל אם אתה פגיע, אז תשים את הדברים על השולחן. בעל מגיע הביתה. כועס על אשתו. אישה רואה, בעלה מתנהל לא פחות מחייך. בעלי, מה קרה לך היום? הכל בסדר? כן, הכל בסדר. תמשיך. מה הכל בסדר? אתה כועס על משהו, נכון? למה אמרת הכל בסדר? אני מרגישה שזה, לא, אני בעבודה, הייתי בלחץ מעבודה, איזה. מה אתה מורח אותה? למה בזוגיות אתה מפחד לשים את הדברים על השולחן? למה? אם אני אשים את הדברים על השולחן, אחרי זה שבועיים אני אצטרך לשפץ את הדמעות שלה. דלים אני אצטרך, אין לי כוח לזה. עכשיו אנחנו אומרים לאישה, נפגעת? בסדר, בואי, דברי. יאללה, תצאי מהשיחה שעה, שעתיים, שלוש, אבל בואו, תדברו, תגידי מה נפגעת, ובואו נראה. אבל כשהבעל הרבה פעמים מרגיש שמולו עומדת אישה, שאם הוא יגיד את הדברים באמת כהווייתם, שהיא תיכנס לכוך שלה ולא תצא משם עד שהוא ישנה את החשיבה שלו, אז באמת, מה יש להוכיח אותה? זה באמת לא יעיל. שני הצדדים צריכים לדעת, שאם אדם פותח, הוא צריך לקבל סיבה למה לפתוח. הוא צריך להאמין שהפתיחה של הדברים תביא לדברים חיוביים. מאיפה אנחנו יודעים את זה? אל תוכח לץ. למה פניס נעקה? יש אנשים שאם תתחיל להוכיח אותם ולפתוח את הדברים על השולחן, הם לץ. הוא לא יקבל שום דבר. יש אנשים מאוד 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 רגישים, שאם עכשיו תבוא ותשים את הדברים על השולחן, הוא ייקח את זה למקום אישי. הוא לא יצליח לצאת מהמערבולת הזו. אז בן אדם אומר, אז מה אני צריך להיכנס איתו? יש מצבים שבהם לפתוח את הדברים, צריך לבדוק טוב טוב עם מי עושים את זה. אבל כשאתה נמנע מלפתוח, כי אתה חושב על עצמך, זה לא טוב. וכשאתה נמנע מלפתוח, כי אתה באמת מבין שהפתיחה הזאת לא תועיל ולא תקדם, אלא רק תזיק ותרחיק, בסדר, חכמים נתנו לזה מקום. עכשיו יופי, נתנו בשיעור מקום גם לזה וגם לזה. עכשיו כל בן אדם ימשיך להיות בדיוק מה שהוא היה. אז בוא נהיה אמיתים עם עצמנו. נבין את הרעיון שעומד מאחורי היסוד הזה. ביסוד, הוכח תוכיח תמיתך ולא תישא עליו חטא. אתה רוצה לא לשאת עליו חטא, אתה רוצה לא לשנוא אותו, תוכיח אותו. ואז תגיע לאן הפסוק הבא? ואהבת לרעך כמוך. זה המסלול. אין מסלול אחר. מי שאחד בפה ואחד בלב, אי אפשר לאהוב אותו.
שבחם מתוך גנותם, אתה שומע שבחם על האחים הקדושים נאמר. ולא יכלו דברו לשלום. מה אומר לנו רשי? אומר לנו רשי, מתוך גנותם למדו שבחם, שלא דיברו אחד בפה ואחד בלב. זה האחים הקדושים. גם כשהם שונאים, הם שונאים עד הסוף. הם לא משחקים אותה אוהבים. אני לא אסתם בלב ואראה לך כלפי חוץ אהבה. שונא בלב, אתה תראה שאני שונא. אין מה לעשות. תגידו, למה לא פתחו? תפתחו את הדברים עם יוסף. למה לא פתחו? כי יוסף, אם אנחנו יכולים לומר דבר כזה, היה לו התבטאויות שגרמו להם להבין שאין עם מי לדבר. איפה מצאנו לזה דוגמה? הספורנו מסביר על מה שכתוב, ויראו אחיו, כי אותו אהב אביה מכל אחיו, ויסנו אותו, ולא יכלו דברו לשלום, ויחלום יוסף חלום ויגד לאחיו. אומר הספורנו, גם זה עשה מחיסרון העצה כנער. כשאתה מרגיש דחוי, הדבר האחרון שאתה עכשיו צריך לבוא לחבורה, שדוחה אותך ולא מכניסה אותך, זה לבוא ולומר להם, תשמעו על חלום שחלמתי. אני עומד באמצע, וכולכם משתחווים לי. על זה אנחנו קוראים היום, חוסר טקט. צריך להבין למה יוסף עשה את זה, יוסף הצדיק. היה לו את הסיבה, יוסף עושה את זה לשם שמיים. אבל בוא רגע ניקח את הסיפור בצורה מאוד מאוד רדודה, ששייכת אלינו. יוסף ראה את המשיח בן יוסף, הוא הבין את הזה, הוא מבין שיעקב רואה בו ההמשך. תעזבו רגע את הסיפור של יוסף והאחים. אבל כשמגיע בן אדם, ואומר לבן אדם ששונא אותו, תקשיב, בסוף אתה תשתחווה לי, איך אפשר לפתור דברים על השולחן עם היצור הזה? אי אפשר, זה בלתי אפשרי. הנציב אומר, למי הולכים לספר חלומות? למי שפותר לטובה. מי פותר לטובה? אוהב ולא שונא. אם יוסף בא לספר את החלומות לאחים שלו, סימן שמה הוא בטוח? שהם אוהבים אותו. תגיד, אתה מנותק? אתה לא רואה את המציאות ששונאים אותך פה? כשאחד הדברים הכי גרועים זה שיש ילד קצת נדחה, הדבר הכי גרוע זה לדבר מאחורי הגב עם המשפחות, עם הילדים או הילדות, בואי קבלי אותו. בואו תקבלו אותו. הילדים נמצאים עכשיו בעמדה נפשית של דחייה. אתה יכול לדבר בצורה כללית, כמה זה לא טוב לעשות חרם, כמה זה לא זה. כשאתה תנסה בכוח לדחוף, זה לא נכון להידחף בכוח, זה חוסר טקט, צריך לעשות את זה בחוכמה. בחוכמה, אבל כשאתה מנסה בכוח, הדבר הזה מוליד התנגדות. זה יוצר חיכוכים לא בריאים ולא טובים. כשאנחנו מנסים את הדברים על השולחן, זה לא להיות חסר טקט. בחור נפגש עם בחורה. אחרי 4 פגישות חותך אותה. הוא מתקשר אליה ואומר, תשמעי, זה לא זה. סליחה שהשתמשתי בביטוי חותך, טוב? מפסיק את הקשר. מתקשר, אומר, תשמעי, זה לא זה. אפשר לדעת למה? דווקא לי היה טוב. את באמת רוצה לדעת למה? כן. את מכוערת. לטעמי את מכוערת. שומע שתיקה בצד השני, ופתאום הוא שומע אמבולנס. עברה אירוע לבבי, הבחורה. מי אומר לבחורה שהיא מכוערת? אבל שמעתי בשיעור שצריך לשים את הדברים על השולחן, שמעתי שצריך להיות כנה, טיפש מטופש שכמוך. אנחנו אמרנו בשיעור להיות כנה, כדי לפגוע במישהו? מה זה מועיל שמרת על אישה מכוערת? מה יש לה לעשות עם האירוע הזה עכשיו? חוץ מלקבל אירוע מוחי. מה היא יכולה לעשות עכשיו עם זה? זה מועיל, זה לתועלת. אמרנו לך, תפתח את הדברים שיש, כשזה יביא לתועלת. כשעומדת הבחורה, את רוצה לדעת למה? כשאתה רואה משהו, אתה נמצא בתוך קשר, ויש משהו שמפריע לך.
אני תמיד אומר, רואים, זה מפריע לי בקשר ככה וככה. אני שואל, דיברתם על זה? איך אני אדבר איתו על זה? הוא ייפגע. אמרתי, אז תיפרדו. אם את לא יכולה לדבר על זה, אז תיפרדו. מה אני אגיד לו? שהוא לא נותן לי לדבר? שהוא כל הזמן את דתרד למפלט והוא לא נותן, לא נותן לדבר? אמרתי, אז מה? אז עכשיו אתה... היא אומרת, הוא בחור מצוין. אבל אני לא יכולה להשחיל מילה. אמרתי, טוב, אז מה נעשה? אז את תשבי בפגישה, כי לא נעים לך לתת לו ביקורת על ההתנהלות הזו. אז תשבי, ואז מה יקרה שפתאום תרצי להתחתן איתו? תתרגלי לדיבורים שלו. לא, אם היא תגיד לי כן, אמרתי, בסדר. שי לשלום. והצלחה, אבל אם... לא, אני לעולם לא אתרגל לזה. אז מה את רוצה? אז אם את לא מתכוננת לפתוח ולעולם לא תתרגלי, מה המשוואה? עזבי את הבחור, את רוצה? הוא רוצה אותך? הוא אומר, כן, כן, מאוד טוב לו בקשר. אני מאוד קשובה לו. מאוד טוב לו. באמת, אז מי ירוויח מזה שתפתחי? את או הוא? שניכם. יכול להיות שזה מתאים לך, יכול להיות שזה יתאים לו. אז איך אני אגיד לו את זה? אז אל תגיד לו, תקשיב, אתה לא סותם את הפה. מילה אני לא יכולה להשחיל. לא אמרתי לך לבוא אליו ככה. אבל אפשר לפתוח ולהגיד, להגיד את בצורה שונה. תקשיב, אני מאוד נהנית איך שאתה רואה את המציאות וזה, אני אשמח גם להשמיע לך איך אני רואה את הדברים. אל תגיד את זה בצורה כל כך ישירה, אבל בסוף תפתחו את זה, בסוף זה יגיע לשם. בסוף זה יגיע, אז תמציא את המינוחים הנכונים, בלי לפגוע, אבל חייב להיות תועלת. כשאתה שם את הדברים על השולחן, כי אתה רוצה שיראו, שכל מה שאתה חושב, אתה גם אומר, פה אתה חושב על עצמך. יש אנשים שנהנים מזה, שהקרדיט שנותנים להם, זה מה? שכל מה שהם חושבים הם אומרים, ולא מעניין אותם מי עומד בצד השני. זה לא מעלה גדולה. זה לא מעלה, יש דברים שאם נפגעו, אז אנחנו לא אומרים. לא אומרים אותם. הלאה. את זה אנחנו רואים, וואו, לא ראיתי את השעה. תראו, אני רק מביא, יש לנו את הגמרא הידועה על הלל ושמאי, קלן אב החסודה. ששמאי אומרים, שהלל אומרים קלן אב החסודה, ובית שמאי אומרים מדבר שקר תרחק. אמרו להם בית הלל, מה אדם קנה מקח בשוק. יגננו בעיניו וישבחנו בעיניו. אל תסתכל מנקודת המבט שלך, תסתכל מנקודת המבט זה, ואז מגיעה הגמרא למסקנה, שמה? לעולם תהיה דעתו של אדם מעורבת עם הבריות. את אתה בסוף צריך לדעת שהעולם הוא לא רק דרך המשקפיים שלך. יש עוד אפשרויות להסתכל על העולם. אבל המשך הגמרא פחות מוכר. במשך הגמרא כתוב שבמערבה, בארץ ישראל לא היו אומרים קלה נאה וחסודה. מה היו אומרים? היו אומרים, לא כחל ולא סרק, לא פרקוס ויעלת חנה. לא הם משתמשים בזה. אומר המהר"ל, תדע לך שזה עדיף על שיטת בית הלל. למה? כי זה יותר אמיתי. זה יותר אמיתי. זה אפילו בית שמאי יסכימו. כי חן זה לא קשור לעניין של יופי חיצוני. יש חן, זה כמו על אסתר. מוצאת חן בעיני כל רואיה. היא הייתה ירוקרוקת, אבל היא מצא חן בעיני כל רואיה. חן זה יותר אמיתי. מה אנחנו לומדים מהמהר"ל הזה? דבר גדול. בסוף, גם כשאתה מסתכל במשקפיים של הזולת, אם יש פער מאוד גדול בין מה שהזולת רואה לבין מה שאתה, תנסה למצוא את המינוח שהוא יסתדר גם לשיטתך. למה? כדי לשמור על מידת האמת כמה שיותר. בית שמאי בסוף אמרו, זה מדבר שקר תריחק, לא נפסק כמוהם. אבל יש פה משהו שמריח, מריח לא טוב. משהו מריח כאן. דעתו של אדם צריכה להיות מעורבת עם הבריאות, אבל זה מאוד, אתה יודע מה? אתם יודעים, אם בן אדם מצליח כל כולו להיכנס לתוך הדמות שעומדת מולו, ובאמת הוא רואה את זה מהזווית שלו, שיגיד קלה נאה וחסודה, אבל אם הוא לא מצליח, שישתמש במה שעשו, במערבה. אם נסכם, יש לנו רק 4 כתות שלא מקבלות פני שכינה. מי הם הכתות האלה? כת ראשונה זה כת הלייצים. למה?
קילץ לא יכול לקבל תוכחות, אתה לא יכול לדבר איתו בגלוי. זה חוסר נעימות. קטע חנפים, חנפנים, הם לא מדברים אמת. פי וליבם אינם שווים. גם איתם אי אפשר לקיים חברות. קט, זה דרך אגב, הגמרא אומרת שם כל עדה שיש בחנופה מעושה כנידה. למה כנידה? כנידה זה ריחוק. זה פגיעה בקשר כביכול. זה ריחוק על מנת להתקרב, זה בניית הקשר. אבל בשלב הנידות יש תחושה של ריחוק. זה החנפנים, חנפנות מביאה לריחוק. זה מגיל, זה לא נעים. יש לנו קט שקרים. זה גם אנשים שאי אפשר, אי אפשר לפתח את המערכת יחסים. הכל שקרים, אין אמון. קט מספרי לשון הרע, זה אותו סיפור. זה אנשים שמאחורי אגב יגידו, יגידו כל מיני דברים. כשאתה לא יודע, זה לא אני. זה לא פה, זה לא שם. כל הקטות האלה יוצרות מערכת יחסים מאוד אחורה בתוך החברה שבה הם נמצאים. אנחנו למדים את העיקרון הזה. העיקרון הזה הוא מאוד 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 חשוב לחיים. באמת לשים את הדברים, להיות איש אמת, עם טקט, לומר את הדברים בצורה נעימה, אבל לא לחסות את הדברים. ועל כל פשעים שחסה אהבה. כשיש בסופו של דבר אהבה, באמת נמצאת ביסוד, גם כשתאמר דברים לא קלים לשמוע, בסופו של דבר בן אדם יקבל אותם. כי הוא ירגיש שאתה אוהב אותו, שאתה רוצה אותו, שאתה חפץ בו. זאת הייתה, לפי ההסבר הזה, זאת הייתה הנקודה הרעה אצל בלעם, שהוא היה אדם חנפן, תאב בצע, היה שייך לארבע הקטות האלה שדיברנו עליהם, ולא היה פותח את הדברים בצורה מדויקת ונכונה. שיהיה לכולנו שבת שלום.